דברים בשבח הדחיינות. דחיינות, איחורים, לרובנו זו מבוכה, אבל היום לכבודך אדבר בשבחה. לעמוד בלוז, במטלות כמובן, להצליח לארוז כל מה שצריך ולהגיע בזמן, זה בטוח יכל לחסוך תסכול ובלגן, אבל אז באמת, מה העניין? אם הכל תמיד היה מסודר בדיוק, כיצד ניתן היה ליהנות מהסיפוק, מהספק, מהפיקפוק? כשפתאום באורח פלא, הפעם זה עבד והגעתי עם המטפחת על הראש ולא ביד, כשקבעתי עם חברה והיא גוזרת זמנים לפי שעון שירה, ובסוף היא זו שמאחרת ואני מחכה, בתחושת הניצחון היא כה מתוקה. דחיינות. אולי הייתי צריכה נושא אחר שאת ואני בו יכולות להתפאר, ולברך דרך היצירתיות, ההקשבה, החברות, הלב, העין הטובה. אבל למרות הדחיינות, ואולי בזכותה, הצלחנו לחתן ממש זה עתה. את מי שדחה ודחה אפילו יותר, והוכיח שבאמת אין סיבה למהר.